ילד בגינה, כתבה ריקי זקן. בוא ילדי, נרד אל הגינה, הבית, הנה באה היונה הלבנה. פושחך ילדי יקור, הקשב נא לשירת ציפור. והציפור אומרת, אל תדאג, מחר תברי, תהיה חזק. וציפור אחרת לעונה, טוב שבא הילד לגינה. ציף ציף, ציף ציף צוף, טיף טיף, טיף טיף טוף. וטיפת מים על פרצוף. בוא ילדי, נשב קרוב, נתבונן מעלה לעצים, על פסגות נוצצים, ותספר לאיזו פסגה תטפס ועם איזה חבר. מי לך יהיה אורח, ואם היא תחלוק ריחו הטוב של פרח, כאשר תברי ותהיה שמח. בוא ילדי, נרד לסתיו שבגינה ותספר איך בסוף הכל עובר.